מעבד למידע, ולפי איגוד מידע הזה אתה פועל. השאלה היא, מה קורה אם לא בכלל אתה מגלה שכל הדברים הכי חשובים לך בחיים יכול להיות שאין להם שום משמעות, וכל הדברים שאתה בורח מהם יכול להיות שהם בכלל טובים. אתה קם בבוקר לעבוד כדי להשיג מטרה. עכשיו אם כל היום אתה ישן, אתה אומר מה אכפת לי, זה שכל צודק ולא צודק, מה אכפת לי. אבל אם אתה מתאמץ בבוקר להשיג מטרות, ואתה אפילו לא רק רוצה להשיג מטרות, אתה גם לא רוצה שיקרו לך דברים רעים, פתאום אתה אומר, רגע, אולי אני בכלל מבולבל, אולי אני בכלל צריך לבוא. אבל זה כבר הבנתי. אז מה אתה עושה אז? זאת שאלת המפתח. אני יכול... מה, אז אני עושה? כן. אתה אמרת שאם בסוף אין לי שאלה על כלום, נכון? כאילו בסוף אני כאילו מגיע חושי, שכל, כאילו מבין, בסוף אני כאילו מבין שהחשיבה שלי יכול להיות שהייתה לי טעות, שהחשיבה שלי כאילו... לא שיכול להיות שהיא טעות. אתה מבין, אתה חווה ספק לגבי מה שאתה בטוח בו, זה לא אולי אני טועה. הגעתי לנקודה... אתה עומד מול הקיר ואתה לא יודע אם זה קיר. מה אתה עושה אז? לא אולי אני לא יודע. לא, אני יודע שזה קיר, אבל אני יודע שיכול להיות שהחוויה שלי של הקיר זה בכלל טעות. די, אתה לא בטוח אם זה קיר או לא. לא, אני... יש בן אדם שאתה, זה קיר, אבל אולי אני טועה. לא, החשיבה שלי, לא, לא, אני יכול לראות משהו אחר. החשיבה שלי אומרת זה קיר. הניתוח מידע אומר זה קיר. אבל לא אני טועה. לא, אני יכול להבין... שיכול להיות שזה נטע וזה לא קיר. כי לפעמים אם אתה לוקח סמים או משהו כזה, אתה חושב שהקווה שלו קיר, אתה עושה ככה ואתה מרגיש קיר, אבל אין פה קיר. בסדר, אבל החושים שלי אומרים זה קיר, וככה זה קורה. זאת אומרת, שאתה משוכנע שזה נכון. אני משוכנע שזה נכון, אבל יש בי ידיעה שיכול להיות שזה גם לא. נכון, זאת אומרת, אני, יש פה, תקשיב, יש פה קיר, אתה יודע, לך תדע, אולי אני טועה. אבל יש פה קיר. יכול להיות, כן. יש פה קיר, אבל אולי אני טועה. יכול להיות שאתה בכלל לא קיים, שנייה. יכול להיות שאתה כאילו שאתה לא קיים, ואני רואה שאתה קיים, בסדר, אבל אני יכול גם להבין שיכול להיות שאתה בכלל לא קיים. אתה לא פה בכלל. אולי אתה חולה מחשב עכשיו. הכוונה שלי זה עכשיו לעשות את זה, הכוונה שלי זה קיר, יש לי חוויה של חושית, בסדר? שזה כאילו מתורגם, יש פה קיר, נכון? אני מבין שזה יכול להיות טעות, אבל זה מה שאני חווה, בסדר? אני לא אעבור את הקיר עכשיו. השאלה אם אתה מקבל את מה שאתה חווה או לא. מקבל. תקשיב, אם לדוגמה היית יודע שסיממו אותך, נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו חטפו אותך בשבי, בסדר? ומנסים להוציאים לך מידע. עכשיו, ואתה זוכר שחטפו אותך, ועכשיו מנסים להוציא ממך מידע, אתה לא נותן את המידע. ואז מסממים אותך כדי להוציא ממך מידע, והם עושים לך את הטריק של השוטר הטוב, השוטר הרע, פתאום נחמדים אליך. אתה רואה שהם נחמדים אליך, יכול להיות שהם אפילו מדברים בעברית, אולי מתחפשים, אבל אתה יודע בשכל שלך, שלמרות שהחושים שלי אומרים לי, שהנה, שהם בטובתי, שהם בכלל מצאו אותי, שהם בכלל לא בשבי, אתה אומר, לא, אבל אני יודע שיכול להיות שאני טועה, ולכן אפילו עם החושים שלך אומרים לך, הנה, הנה, אתה לא טועה, הנה, יש קיר, אתה אומר, לא, אולי הם עובדים עליי. זאת אומרת, זאת השאלה היא, תקשיב, הנושא פשוט, הנושא הוא, המילה אולי, היא בעצם רצון לחפש את האמת. עכשיו, השאלה היא עד כמה זה בוער בך, כי אם הרצון לחפש את האמת גדול מכל רצון אחר, אז זה אולי ממלא אותך, והוא כל כך ממלא אותך עד כדי כך שכבר אין לך שום ודאי. זה לא ודאי לי שזה יש קיר ואולי. לא, יש, זה קיר, והחושים שלי אומרים שקיר, והמוח שלי אומר שזה קיר, וזה עדיין קיר. ומי אומר שאולי? ויכול להיות, עכשיו יש גם את הקטע ההפוך, שזה, עוד פעם, שהמערכת שלי, המכונה הזאת, רואה כי אולי אני בכלל לא צודק, אבל אני פועל לפי זה. יש בי את הידיעה שזה יכול להיות גם לא. אבל הפעולה שלי תהיה לפי קיר. אז מה אתה אומר בזה? אני אומר כזה דבר, בוא נסביר משהו פשוט. אם אני רואה כלב, אני בורח ממנו, כי אני רואה את הכלב. בוא נגיד את זה. אבל לא בגלל שיש כלב. אני יכול להבין, עכשיו שאני יכול להיות שאני בתוך חלום, בסדר? ואם יתפול בי, כאילו, יתנגש בי אותו, כלום לא יקרה לי, נכון? אבל בחלום, נכון? אפילו שאני יודע את זה, אני כאילו מתנהג בהתאם. תקשיב, אני מסכים עם מה שאתה אומר. מה הוא אומר? הוא אומר משהו פשוט. הוא אומר, גם אם יש לי ספק, אבל אני עושה את זה לא בגלל שזה ודאי, אלא בגלל שכרגע אני חווה את זה. אני מסכים איתו. בסופו, לא רק שאני מסכים איתו, בסופו של דבר זה אמור לעבוד איך שהוא אמר. אלא מה? השאלה היא, האם כשאתה בורח מהקיר שעומד ליפול עליך, עד כמה ברחת ממנו
כי אתה כרגע רואה קיר, או כי אתה חושב שבאמת יש קיר? זאת השאלה. אני בורא את זה. זאת השאלה, זאת השאלה. רגע, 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 תעצור, זאת השאלה, זאת השאלה. כי אם אתה איש אמת לגמרי, אז אתה אומר, תראה, באופן מוחלט אני לא יודע שום דבר, ועכשיו אני בורח כי אני רואה שנופן על הקיר. אני לא מבין אותך שאתה אומר באופן מוחלט. אני באופן מוחלט שהקיר ייפול אינסטינקטית, אני בורח. זה בדיוק מה שאמרתי. זה רות כוחות, נכון? זה פעולה אוטומטית. אם אני צריך... אצלך. בסדר. זה לא אוטומטי, שהיית ילד קטן, אם לא מסכים על את הפעולה. בסדר, אז הרגילו אותך. זה לא פעולה, אין כאילו הסתמדדות. נכון. בסדר, עכשיו יראו איזה פיצוץ, אתה שתעשה ככה, למה? בסדר, תגיד מה שאתה רוצה, תעשה ככה. זה ילד קטן, אני האינדיקציה... ואם איזה ככה, אתה תעשה ככה. ילד קטן שתעשה לו ככה, יעצור את העיניים? כן. אז אוקיי, אז מה זו? איזה סיבה? קודם כל לא בטוח שזה נכון, דבר שני... בטוח, אין לי קשור בעיה... איזה סיבה? אז איזה סיבה? איזה סיבה? איזה סיבה? יש נסטיקים סוגויים, נסטיקים לא מוכנס על זה. תראה, שפריע לו משהו כזה. בסדר, יש דברים כאילו שאתה יכול, כי זה תבוא לך במערכת העצבים. לא משנה, עזוב את זה, זה לא עניין. העניין הוא עכשיו שאני כאילו, שאני עכשיו, הבנתי שיכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני בכלל לא מעריך נכון את המצב. יש בי קיופי, אבל החושים שלי אומרים לי, והחשיבה שלי אומרת לי, ואני אתנהג בהתאם, אני פנימית יכול להבין שכל המערכת טועה. אבל עדיין המערכת הזאת היא לא תיתה, אני לא עכשיו לחשוב שבקומה 25, מהחלון זה הדלת. אני מסביר לך עוד פעם, אתה צודק ב-100%. אני מסביר לך מה לדעתי צריך לחדד פה. מה שצריך לחדד זה שבסופו של דבר אתה הולך... יוצא דרך הדלת, לא בגלל שבאופן מוחלט יש פה דלת, אלא בגלל שבאופן יחסי אתה רואה את הדלת. השאלה היא שאני מדבר, זה האם אתה יוצא רק דרך הדלת ולא דרך הקיר, כי בחוויה שלך באופן יחסי יש פה דלת, או כי בחוויה שלך באופן מוחלט יש פה דלת? זאת השאלה. מוחלט זה אנשים. זה עצמך. בסדר, בסדר, תקשיב, השאלה היא במינונים, בתוך החווי יש לך תודעה. עכשיו, השאלה היא בתודעה שאתה יוצא דרך הקיר. שאתה יוצא דרך הדרך. עכשיו, השאלה היא, מה התודעה חוותה באותו רגע? האם באותו רגע היא חוותה את המקום של הזדהות עם היחסי כמוחלט, או שנגיד 50% לא ידעתי שום דבר, לא ידעתי שאני קיים, לא ידעתי שיש קיר, לא ידעתי שיש דלת, לא ידעתי שיצאתי, לא ידעתי שום דבר, ו-50% של התודעה, ראיתי דלת, יצאתי, זה באופן יחסי. זה אפשרות אחת. כי רוב האנשים... הם בתוך תוכן הם לא יודעים שום דבר, אבל המקום הזה של הלא יודע שום דבר הוא קלוש ביותר. הם רוב הזמן נמצאים בהזדהות, אם אתה תגיד למישהו אולי אין פה דלת, הוא לא יבין בכלל מה רצה. נכון, אתה מדבר בסדר, זה אופן מסוים. נכון, נכון, נכון. אז אני חי רגיל, ואם אני עוצר, אז אני יכול כאילו לחשוב. עכשיו, מה ההבדל? עכשיו, איפה פה ההבדל? ההבדל הוא שאם בן אדם הופך את האפשרי למחויב, מה זה אפשרי למחויב? דבר שאפשרי שהוא יהיה נכון, הוא אומר בטוח שזה נכון. החושים זה אפשרי, יכול להיות, או השכל זה גם אפשרי, אולי השכל צודק, אולי הוא לא צודק. עכשיו אם בן אדם אומר, אם השכל שלי אומר לי, מסקנה שאולי זה נכון. שאולי זה נכון. אולי זה נכון, אוקיי, זאת האמת, שאולי זה נכון. והוא חי את החיים לפי השכל שאולי זה נכון, זאת חוויית מציאות אחת. אבל אם אדם אומר, אם השכל שלי אומר לי זה נכון, אז זאת חוויית מציאות אחרת. זה יש נפרדות ויש נפרדות מתוך אחדות. יש בן אדם שנמצא בנפרדות, השכל אמר לי שזה טוב זה רע, אני הולך זה טוב זה רע. יש בן אדם שאומר, עכשיו, זה נקרא נפרדות בנפרדות. אבל אני רואה את זה רמת עומק, זה רמת עומק אחרת. רגע שנייה, יש נפרדות פה, יש את הנפרדות הרגילה. השכל אמר, את זה אני רוצה, השכל אומר, אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. זה פשוט, זה מה שהשכל אומר, כי רוצה את זה, וההיפוך שלו זה טוב ורע. בכל מקרה, אם השכל אומר לך, אם אתה רוצה את זה, זה טוב עבורך, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע עבורך, ואתה נצמד לשכל, ואתה בטוח שזה טוב, ואתה בטוח שזה רע, ומישהו אומר לך, מי אמר לך שזה רע? אז רוב האנשים אומרים, מה זאת אומרת מי אמר שזה רע? אבל זה מה שאני רוצה. אוקיי, אוקיי, לא מפקולה לתת בך ספק, זה מה שאתה רוצה, אתה צודק, זה טוב, זה רע. לא מתווכחים. זה נקרא נפרדות נטו. אבל יש עוד צורת חיים שבה זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. מסקנה, זה טוב, זה רע. אבל אני זוכר שזה רק באופן יחסי למה שאני רוצה כרגע. ויכול להיות שכל מה שאני רוצה טעות, ויכול להיות שכל מה שאני יודע זה טעות, ואז החוויה של הרוצה לא רוצה טוב, זה חוויה אחרת, כי זה מגיע מתוך מקום של אחד, לא יודע שום דבר, ועכשיו מה אתה רוצה, תעשה, לא רוצה, תעשה. אבל זה לא מתוך מקום של 100% אני יודע או לא יודע. זה הבדל, זה הסיפור. עכשיו, מה אני עושה פה?
לא משנה לך את מה שאתה עושה בחוץ, משנה לך את החוויה שאתה חווה את מה שאתה עושה בחוץ. אני לא משחרר אותך מהסבל, אני גורם לך לחוות את הסבל אחרת, כי אם אתה חי, תמיד אין לך סבל, אתה רוצה לאכול את הסבל, כל מה יפה. אלא מה, שאני אומר שאם בן אדם מזדהה עם הרצון שלו באופן מוחלט, אז הוא תקוע על הנפרדות. אבל אם הוא שואל עד הסוף למה, מי אמר, מה אמר זה, הוא בסוף לא יודע שום דבר, ועד יש לו עוד היבט. ואם יהיה לך ממש קשה פה, אז אתה בורח, אני לא יודע כלום. ואם נחמד לך פה, אז אתה בורח לך. אבל זה בריחה, אתה יכול להסתכל על זה. שני, אתה עובר לשם, אתה לא בורח, לא משנה, זה אותו דבר. אתה כאילו מכין כאילו אכלה אחרת. כאילו פעם יש לך אידיאולוגיה מסוימת, מניע איזה אמונה מסוימת, ואז אתה רואה שכמו שאתה חושב אחרת. כל האנשים בעולם, בנקודה כלשהי, חושבים שאולי הם טועים. כל האנשים בעולם. כולם יש להם איזה ספק שאולי הם טועים. השאלה היא, עד כמה הספק הזה הם מתייחסים אליו ברצינות. בוא נעשה את ההיפוך. השאלה היא, עד כמה הספק הזה ודאי אצלם. בן אדם אומר, תראה, יש לי ספק אם אני צודק או לא, אבל אני מסופק לגבי משלי, אני מסופק לגבי איזשהו יכול להיות שאני טועה. אתה אומר לו, אתה טועה? אתה יודע, יכול להיות שאני טועה. אבל הוא בספק שיכול להיות שהוא טועה. ויש בן אדם שאומר, תראה, ודאי לי שיכול להיות שאני טועה. וזה יותר ודאי לי שיכול להיות שאני טועה, מאשר ודאי לי שאני צודק. אז אצלו, נכון. מאיפה אני יכול לדעת מה נכון ומה לא נכון? זה 100%, כן, 100%, 50%, 50%, השאלה היא עד כמה בן אדם מחפש אמת מוחלטת.